בפרק זה תתארח הילה פפר שיקלי, יועצת ארגונית למנהלים. אתמול היה מטר מטאורי. נכון, ראיתי שהעלית אפילו. מה, ונסעתם כאילו לדרום? אז זהו, שלא נסענו לדרום, כי מלחמה והמצב ועניינים, ואפשר לנסוע לדרום, אבל זה היה תלוש קצת מהמציאות, ובבוקר היה לי פודקאסט עם הילה. אז נרקמנו ב3 בלילה, ובעצם הלכנו לראות את המטר. היה עננות מטורפת וזיהום אור, אבל הצלחנו לראות 9. כן, ראיתי בסטורי. אז איפה הייתם? היינו ליד היוגב באיזה שדה. מגניב. וממש אמרתי, וואי, כל אחד, אני מקווה שכזה כל מי שאלה, אמן, תתגשם. ואמן, ואמן. כן. יש לנו מספיק דברים שאמורים לקרות עכשיו. לגמרי. באמת, באמת. אתמול הייתה לי איזו שיחה עם מישהי שאומרת לי, איך את חיה, איפה שאת חיה? כאילו, רגע. אז אמרתי לה שזה מדהים כמה הדברים הם יחסיים, וכמה שקשה, וכמה שזה. אחד הדברים שאני כאילו כל לילה עושה, אז אומרת תודה לאל שאני בבית שלי, במיטה שלי, ולא מפונה. ושתיים, שאני מזכירה לעצמי כל הזמן שבאמת, עוד פעם, אין מדרג של בעיות וקשיים, בסדר? את זה אני גם למדתי ואני יודעת, אבל המקום הזה שבאמת יש אנשים שהם במקום כל כך הרבה יותר חשוך, וכל כך הרבה יותר קשה, שכאילו אני אומרת, תנשמי רגע. כן. לזה. ואם זה גם לעשות לעצמנו מקום איפה שאנחנו נמצאים ונמצאות. לא, לגמרי. זה לגמרי מלווה אותי, אני פותחת ככה, אני לא הייתי כזאת. כן. אני לא הייתי כזאת, אני הכי לא רוחניקית, והכי לא זה, ואני מרגישה שפיתחתי תקסים שעוזרים לי להתפקס ולהירגע, כאילו כנראה. עם המצב. כן, כנראה שהמצב הביא אותי לדבר הזה, אבל אני כאילו פותחת את הבוקר ואומרת, אוקיי, נשימות, עבר עוד לילה, אנחנו בסדר, הצלחנו, אוקיי, מה עושים היום? כזה. לגמרי. כזה, גם לפני שקבענו, וזה, ופתאום בבוקר... לא ידענו אם נצליח בכלל להיפגש. לא ידענו בכלל אם נצליח להיפגש, וכאילו קמנו בבוקר, ועוד פתאום וואטסאפים, היה לילה רועם, לא משנה שהפעם, להבדיל מלא לילות, ישנתי מעולה, אני לא שמעתי כלום. איזה כיף. אז זה היה... כן, אז לאט, אני כאילו day by day, ומצד שני, כל הזמן יש איזשהו משהו בראש שכן חושב קדימה. זה לא שאני מנותקת ולא כי... לגמרי. אבל זה מין דברים שפיתחתי לעצמי בתוך המקום הזה. וזה... של איך להתמודד. כן, של איך להתמודד, וזה לגמרי, כן. אז הילה, כיף שבאת לפודקאסט. אני אחרי הלילה עם המטאורים, את אחרי נסיעה מהצפון, אז הילה מהצפון. איך את מגדירה את עצמך כזה הכי מהר, שאת כאילו דווקא הכי רשמי, ואחרי זה נצלול דווקא לא רשמי? כן, אז הכי רשמי זה הכי קשה, כי כאילו אני הכי לא רשמית. אבל אני בעצם יועצת ארגונית ויועצת לניהול, והיום אני מלווה מנהלים במסע הניהולי שלהם. בעצם ככה איזה מין יד כזאת, יד וירטואלית, לפעמים היא גם אמיתית, של מנהלים, החל מהרגע שהם בעצם מונו לתפקיד הניהולי, תפקיד שהם אולי חלמו עליו, יכלו לו, ופתאום הם מגלים עולם קשוח, והמציאות היא ככה קצת אחרת. אז היום זה בעיקר מה שאני עושה, גם בקורסים למנהלים, במגוון גדול מאוד של ארגונים, ממש באופן קבוצתי, מלווה קורסי פיתוח מיומנויות ניהול, החל מדרג ניהולי ראשון וניהולי ביניים והלאה, וגם באופן פרטני, ממש מלווה מנהלים באופן פרטני, אז זה כאילו הרשמי. זה הרשמי. זה הרשמי של מי אני באופן רשמי. כן, אז כאילו נגענו מהר, ומה שנקרא נחזור אחורה, ונגיד שלא תמיד היית יועצת למנהלים, ולדעת שהרבה מנהלים, כלומר, זה נראה מהצד, כאילו כולם נולדו לנהל, ובייחוד בישראל כולם ככה מנהלים ויזמים, אבל לא ככה דבר, ואנשים צריכים עזרה. רגע לפני שנבין מה מנהלים צריכים, אני רוצה בכלל להבין מאיפה את הגעת כאילו לכל הדבר הזה. אז כמה אנחנו חוזרות אחורה כדי להבין מאיפה זה התחיל בכלל? כמה אנחנו חוזרות אחורה? תלוי את מי תשאלי, את יודעת. אותך. לא, אני אגיד שכאילו בבית או חברים, יגידו שתמיד היה בי משהו, של הפן הייעוצי הזה, בסדר? בילדות, בנעורים, תמיד היה שם איזשהו מימד שהוא כנראה היה משהו שטבוע בי. בסדר? אני לא ראיתי אותו, אבל כזה, תלכי, אני אלך ממש אחורה, אז אמא שלי תגיד, היא ניהלה והיא יצאה את החברים. את הכל כזה.
אבל כשהיית ילדה, אז כאילו רצית להיות מנהלת או משהו כזה? ממש לא. ממש, ממש, ממש לא. אני אגיד, זה כאילו קצת מתנגש עם הרבה דברים, אבל לא היה לי איזשהו חלום ספציפי של מה להיות. כן. לא היה לי מין חלום ספציפי של מה להיות. כן, מגיל מאוד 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 צעיר, ידעתי שאני אעבוד עם אנשים. בסדר? אנשים... שאת בן אדם של אנשים. שאני בן אדם של אנשים. זה משהו שאני יודעת מאז שאני זוכרת את עצמי. שם היה הכוח שלי, מהמקום הזה, שם הרגשתי טבעי, שם הרגשתי שנעים לי, שטוב לי. זה מה שהניע אותי תמיד, אנשים. כן. בסדר? אבל לא היה לי איזשהו חלום של וואו, מה לעשות, מה להיות. ואני אגיד משהו שהוא כאילו קצת לפעמים נוגד אפילו את הדבר, אבל של קצת התגלגלתי לאן שאני נמצאת בו היום. זה לא היה איזו מטרה נורא גדולה. לאורך הדרך כבר התחלתי לשים כל מיני נקודות כאלה שאמרתי, אוקיי, זה. אבל באמת תמיד הוביל אותי הסיפור של האנשים. תמיד הוביל אותי הסיפור של האנשים. זה ממש מעניין להסתכל על זה כמו סוג של גזירה לאחור, כי גם אם התגלגלת, זה לא שאת בשנה הראשונה לעצמאות שלך, ויש הרבה אנשים שהם, את יודעת, שנה ראשונה, שנייה, שלישית, ועוד מחפשים את דרכם, ובעצם היכולת שלנו לעשות כמו reverse engineering כזה, ולהבין רגע כאילו איך עשית ומה עשית ומה היה, וגם אם החלק נראה לנו התגלגלות, אבל החוכמה שלה להסתכל בדיעבד ולהוציא מזה תובנות ויעלומים, זה משהו נדיר. ממש. אז אני אגיד באמת רגע, אם אנחנו חוזרות, אז אני עצמאית בעצם כבר כמעט עשור. שזה הרבה. זה הרבה, ומצד שני, אני מסתכלת על עצמי בעוד המון מובנים, שאני כל הזמן בתהליך של ללמוד ולהתפתח מה זה להיות עצמאית היום. אני מחברת את זה המון רגע לסיפור הזה של growth mindset, של המקום הזה של ההוויה, של מה זה עצמאית. פעם זה היה נראה לי מילה בלתי אפשרית. אני תכף אספר איפה גדלתי מקצועית, או התחום התעסוקתי שלי, אבל כאילו באיזה מין מקום כזה של להיות עצמאית, זו החלטה דרמטית, ואיך עושים את זה. וגם תמיד אמרתי, אני כאילו יצאתי לעצמאות, אבל בחוויה שלי, אני הבן אדם הכי לא של עצמאית כזה, לפי בהגדרה ולפי הספר. והנה אני פה 10 שנים אחרי, עם התגלגלות ככה, התפתחות אפילו, זה לא התגלגלות, התפתחות של הרבה דברים שעשיתי בתור עצמאית. והיום אני באמת במבט אחורה יכולה לחבר את הדברים, אבל בעצם תוך כדי לימודי התואר הראשון, הגעתי לחברת אורנג', פרטנר של היום, בשיא תהילתה. נכון, אז קראו לה אורנג'. נכון, כן, לגמרי, אורנג' הריבוע הכתום. נכון. והגעתי בתור סטודנטית לעבודה סטודנטיאלית. אני אגיד שאני מקיבוץ בצפון, ולמדתי במרכז, והגעתי לעבוד במרכז, וזה היה מין עבודה כזה, עבודה סטודנטיאלית. לא עבודה שווה במיוחד, או מה שרצית מתוך התואר? לא, ממש לא. התואר הראשון שלי הוא במנהל עסקים ופיתוח ארגוני, אבל אמרתי, אני צריכה עבודה סטודנטיאלית, שתתאים לי, כן, היה שם כאילו לאורנג' אז של כאילו מין ההייטק של חברות התקשורת, וזה כן היה נראה לי מקום מגניב, עם מלא חבר'ה צעירים, וטה, כזה. אמרתי, אחלה, אני סוגרת פה את השנתיים לימודים שנשארו לי. עברתי מהקיבוץ לעיר הגדולה, לתל אביב, אני צריכה לפרנס את עצמי, אני צריכה כזה. שומעת אותה התרגשות אחרי שנים. וואי, ממש, כאילו, בואי. יש לי סיפורים נורא מצחיקים מזה, באמת, כאילו זה היה מין יציאה כזאת מהבועה שגדלתי בה, שאחרי איזה חודש וחצי, הבנתי שאם אני כל יום שאני ארד מהדירה לאמצע תל אביב, גרתי על כיכר דיזינגוף, אם אני כל יום אתן כסף, להומלס ששוכב שם, כי זה כאילו נראה לי אוי ובוי, מעולם לא ראיתי כאילו כל כך קרוב אליי כאלה אנשים דרי רחוב, אז לא תהיה לי משכורת. בואי, אנחנו מדברים על משכורת סטודנטיאלית, אז זה כאילו היה, אמרתי, טוב, הילה, תתרגלי, זה כאילו דברים שרואים פה. זה כאילו את וההומלס גב לגב, אבל לא באמת. כזה. ואז באמת הגעתי לאורנג' והייתי נציגת שירות במוקד טלפוני, וההזדמנות הראשונה, הגיע אחרי כמה חודשים שהציעו לי לעבור להדרכה. אוקיי. הציעו לי לעבור להדרכה, ואם יש משהו שאני יודעת לאורך חיי, בטח כשאני מסתכלת אחורה, זה לזהות עם הזדמנויות כאלה. זה איזה מין מקום כזה, תגידי כן. למה? אבל כמו מה זה הרגיש לך? כזה פשוט התקדמות, למרות שאת בכלל לא כי זה הרגיש לי בינינו את העבודה של נציגת שירות, לא אהבתי. גם לא הייתי מאוד טובה בה. בסדר? לא הייתי נורא שירותית ונורא זה, אבל זה מקום של המון יעדים, ולחץ וסטרס, והרגשתי שזה לא אני. אבל עשיתי את מה, אני בן אדם מאוד קונפורמיסטי, אני עושה את מה שאומרים לי, והייתי נורא טובה, וכן הרגשתי נורא טוב בצוות, ותרמתי המון ככה במקום הזה של האנשים, אבל זה לא היה איזה תפקיד, וגם הרגשתי שאני לא עושה אותו מספיק טוב. אוקיי.
ובאמת הגיעה איזושהי הזדמנות, יש לי רקע בהדרכה. אז זה לא סתם... החל מהתנועה, גם בצבא, הייתי מורה חיילת ומדריכה של מורות חיילות. זאת אומרת, יש רקע, ואז אני מדברת איתך על שנים שמי שהיה באגף הדרכה, זה היה אגף הדרכה מפואר. זה אנשים שכבר עבדו 2, 3, 4 בחברה, ואני עוד לא הייתי שנה בחברה, ואמרו לי, התפנה פה איזה תקן, בואי. אז זיהית שזה הצעה, וואו. ממש. זה כאילו היה, אני עוד זכרתי בתור נציגה שנשאתי עיניים למדריכים ולזה, זה היה נראה לי באמת פאר של אנשים ברמה האישית שלהם ומקצועית. זה באמת היה נראה לי משהו נורא רציני כזה. כן. זה כבר היה נראה לי כזה עבודה של גדולים. אוקיי. ובאמת הגעתי לאגף הדרכה, והתחלתי להדריך קורסים של נציגי שירות, ועבדתי עם צוות מדהים, ושם נכנסתי לאיזה מין חוויה כזאת של עבודה של גדולים. של עבודה של גדולים סופר מקצוענים. פגשתי גם מנהלות ומנהלים ישירים שלי, אבל בכלל כל מי שהיה סביבי, גיליתי עולם. אוקיי. גיליתי עולם לשמחתי הרב בעיקר של מה כן. איך כן מנהלים, ואיך כן מתייחסים לאנשים. ואהבת את מה שראית. מאוד אהבתי. גישה. מאוד אהבתי את הגישה הזאת. בשוליים גם ראיתי דברים שפחות אהבתי, אבל בעיקר החוויה שלי הייתה שהגעתי הביתה. הגעתי למקום הנכון, וזאת הייתה חוויה מדהימה. ההתפתחות האישית שהם סיפקו לי שם תוך כדי תנועה, הייתה מדהימה בעיניי, והמקום הזה שראו אותי. כל המנהלים שהיו, ראו אותי קהילה מעבר לכל הצרכים של הארגון ושל הזה. עבדנו מאוד מאוד קשה, באמת שעות מטורפות כאלה, אבל זו הייתה עבודה מהלב. כן. זאת אומרת, עבודה מהלב והתשוקה. שזה מפתיע, כי דווקא אורנג', כלומר, זה חברת תקשורת, מהלב נכון. זה חיבור... אבל אני אגיד שבכלל אורנג' של אז, בסדר, אני שם לא בפרטנר כבר המון זמן, אבל באמת גם היה מין הלוגו כזה, זה היה חלק ממשפחת אורנג'. באמת עשו שם עבודה, שאם אני מסתכלת עליה אחורה, המון המון דברים שהם מדהימים, שזה באמת היה בחיתולים של הדבר הזה בישראל, בסדר? ואז באמת במקום הזה, שם ממש מצאתי את עצמי מתפתחת תוך כדי תנועה, מהדרכת קורסים לנציגי שירות מגוונים, אחר כך הציעו לי תפקיד הנחיה, ממש להנחות סדנאות כבר, בתוך הקורסים, וזה עולם שקסם לי, הרגשתי שאני כל הזמן בלמידה, גיליתי גם כמה אני אוהבת ללמוד. אני מזכירה שזה עוד בהתחלה היה במקביל לתואר הראשון שלי, אבל פתאום היו לימודים מעשיים כאלה, וגיליתי את הכוח של לימודים תוך כדי תנועה, והתפתחות אישית, והמקום הזה שרואים אותך ומפרגנים לך, ובאמת שם בעצם מפה לשם כמעט עשור שהייתי רק באגף הדרכה. היית והתפתחת בזה. ממש. הייתי והתפתחתי בתוך אגף הדרכה, ובאמת מהמקום הזה התחלתי, קודם כל היה לי ברור שאני חייבת לעבוד עם אנשים, שיש בי משהו בפן הזה של הנחיה, של פיתוח, של ייעוץ, כי תוך כדי גם התחלתי כבר להיות יועצת פנים-ארגונית. באורנג', כן. וליוויתי מנהלים, גם אחד על אחד בכניסה לתפקיד, וגם בקורסי פיתוח מנהלים, באגפים השונים, זאת אומרת, אז גם שם הייתה המון המון התפתחות. אני אגיד שהמון דברים שצצו, כאילו פתאום הגעתי אליהם והסתערתי עליהם. הקימו מוקד חרדיות בירושלים, אז הלכתי ללוות את המנהלים שם. ואז הקימו מוקד בקריית שמונה, והייתי שם. זאת אומרת, זה היה... גיליתי על עצמי כמה דברים. אחד, שאני מאוד אוהבת לעבוד עם אנשים, ואני גם טובה בזה. אני טובה בזה ואני יודעת, וגם שאני חייבת גיוון. אני לא מסוגלת, זה עוד איזה... להישאר באותו דבר. עוד איזושהי תובנה ככה שירדה לי, אני לא מסוגלת כל הזמן לעשות את אותו דבר, אפילו להיות פיזית באותו מקום, והגיוון הזה, והנסיעות, ולפגוש אנשים חדשים, זה מה שנותן לי את הדרייב. זה היה הדרייב. אז אני שומעת שאת כזה מלא שנים בעצם נמצאת באיזשהו מקום, שהוא מצד אחד התפתחות, אבל לי זה נשמע כאילו מהצד את לוקחת נוטס כזה. אני לומדת על עצמי, אני מבינה מי אני מבינה מה אני הכי אוהבת, אני מבינה מה הם עושים, גם עליהם אני לוקחת נוטס, איך המנהלים פועלים, מה אני אוהבת, איזה גישות אני אוהבת, איך אני עושה, ואני כזה קצת fast forward במשפחת אורנג', כי זה נשמע, עכשיו זה נשמע איזשהו אידיליה כזה, הייתי מצפה שבעצם הפודקאסט תהיה על איך נשארת באורנג' וסחירה זה מדהים, וכל הזמן התפתחות וכזה. דרך אגב, זה לא שאנחנו אומרות כאן שסחירה זה לא טוב, אבל אני נורא סקרנית איך עברת בכלל למשהו אחר. נכון, אז אני רק עוד אגיד זאת אומרת, מתוך המקום הזה,
אז גם, זאת אומרת, גם היו לי שם כמה תפקידי ניהול, גם ניהול של צוות הדרכה. ממש הקמתי צוות הדרכה בצפון, וגם ניהול של, זאת אומרת, כמה צוותים תוך כדי תנועה, כי תוך כדי זה גם חזרתי צפונה, לגור צפונה, הכרתי את בן זוגי, שאנחנו עד היום ככה יחד, והקמנו משפחה. אז היו המון התפתחויות תוך כדי, אבל מתוך המקום הזה, באיזשהו שלב הבנתי שהניהול כניהול מתוך ההתנסות, הוא פחות הפשן שלי, אלא באמת להיות יותר, כן למדתי, כן התנסיתי, אני חושבת שיש הרבה מהחוויה הזאת של כמנהלת לראות איך מתמודדים עם הקשיים, עם הדילמות, עם הדברים, אבל כן הרגשתי שהבית שלי הוא רגע בצד השני. להראות, ללוות, לתת את הזרקור הזה, לתת לאנשים להסתכל על עצמם דרך איזה שהם עיניים אחרות, וללוות אותם, אז זה ככה, את זה כבר ידעתי. אני אגיד שתוך כדי השנים, דיברנו על לא מעט שנים, אז נולדה הבת הבכורה שלי, ובעצם סביב איזשהו אירוע משפחתי טרגי מאוד מאוד, בעצם הבנתי שהגיע סוף דרכי באורנג'. זה פחות כבר המקום שמתאים לי. פחות מתאים לאורח חיים, פחות מתאים לאורח חיים למי שאני, וגם הגעתי לאיזושהי תקרת זכוכית בעולם של פיתוח ארגוני, ויועצת פנים ארגונית ומנחה. כן הוצאו לי תפקידי ניהול כאלה ואחרים, אבל הרגשתי שזה לא מה שאני רוצה לעשות. זאת אומרת, זה לא המקום הזה. ואז באמת סביב, באמת משבר מאוד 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 גדול, בריאותי של ילדים, שככה נולדו והובחנו עם איזושהי מחלה גנטית סופנית, ועברנו באמת ככה תקופה מאוד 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 קשה, של שנתיים ככה, שנתיים ושל דרמות מאוד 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 קשות. קשוח. מאוד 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 קשוח. בעצם הבנתי שאני רוצה לסיים. רוצה לסיים ולצאת לאיזושהי דרך עצמאית שלי. עוד לא ממש ידעתי מה ומו, אבל הרגיש לי בבטן, האינטואיציה, שזה הזמן. כן, שאם יש עוד איזה מין דבר שמלווה אותי, האינטואיציה הזאת, שהיא סוג של תחושות בטן, אבל מושכלות, בסדר? מתוך חוויות, שזה הזמן שלי ככה לפרוס כנפיים ולצאת. את יודעת, זה ממש מעניין ביחס לתקופה, שאנחנו נמצאות בתקופה מאוד מאוד מאתגרת, ולצד זה אני שומעת המון אנשים, שבעצם מתוך זה שהמון אנשים חווים את התקופה כמשבר אישי, הרי אמרנו שבסוף זה סובייקטיבי בתחילת הפודקאסט, אז שבעצם מזהים שהמשבר הזה אולי הוא הזדמנות, כאילו לנטוש את מה שעשו עד עכשיו, וליצור משהו חדש או משהו כזה, אז באמת אולי אנשים כאלה ממש התחברו למה שאת אומרת, ועוד בחוכמת הבדיעבד, אנחנו נמצאים בתוך הסיטואציה, אבל באמת, כאילו נקודת מפנה זה שזהו, יש משהו מאוד מאתגר, היה את מה שהיה עד עכשיו, ויש משהו שמבעבע בי, ואולי זה כמו הזדמנות. נכון, אני חושבת שבכלל ההבנה הזאת, קודם כל התפיסה הזאת של רגע, מי אני, מה אני, מה חשוב לי כזה, שהוא הרבה יותר דרמטי בעיתות משבר. נכון. בסדר? בעיתות משבר, ואין ספק שכל איזושהי דרמה, כל משבר, הוא גם מקום לשינוי, להזדמנות. נכון. בסדר? זה לפעמים נשמע כזה קצת פנטזיונרי, או נורא צבוע ורוד, זה ממש לא צבוע ורוד בעיניי. זה לא, כן, זו תקופה מאתגרת, לגמרי. ויש את כל הקושי. כאילו היום אני מסתכלת אחורה, ואני אומרת, איך בתקופה הכי קשה, באמת הכי קשה של חייך, נבט איזשהו משהו מיוחד. נבט איזה מין משהו שכאילו פתאום החלטת, במקום להישאר במקום הכי בטוח, בסדר? הכי בטוח, רגע לעזוב אל הלא נודע, כי עזבתי, ותוך כדי תנועה, לא כל כך ידעתי לאן אני הולכת, רק קיבלתי איזושהי החלטה והלכתי איתה. ולעשות את זה. אז אני סקרנית רגע בנקודה הזאת, אם גם היה לך כזה תמיכה, מה סובבים אותך מהבית, או שקצת, כאילו סליחה על זה, אבל אולי כזה קצת הסתכלו עליך כמו את משוגעת בתקופה כזאת לעשות את זה? אז אחד אני אגיד שבן הזוג שלי, שלאורך כל הדרך, היום אני כבר יודעת להגיד את זה בעוד נקודות בחיים קדימה, הכי תמך בעולם. ואני חושבת שיש משהו בלסיים במקום עבודה דווקא במקום טוב. במקום טוב מהמקום של כאילו, של הכי כאילו, את אומרת, וואו, אני בשיא שלי, אני במקום שהוא זה. נתתי, עשיתי, אוהבים אותי. נתתי, עשיתי, אני אגיד שגם שם המנהלים שלי, אפרופו מנהלים, וזה משהו שאני זוכרת עד היום, הכי פרגנו והכי תמכו בצעד הזה, זה ממש דברים שמלווים אותי עד היום. זה לא מובן מאליו בכלל. הכי לא מובן מאליו, ואלה דברים שאני זוכרת אותם עד היום, והם עולים לי בליוויים של מנהלים, ובשיח שיש לי עם מנהלים, של מה קורה כשעובד שלך, גם עובד מאוד טוב שלך, רוצה לקום ולעזוב. ולהמשיך להתפתח במקום אחר. ולהתפתח, כמה זה חלק מההצלחה גם ניהולית שלך, לבוא ולפרגן ולעודד ולפתח, דברים שהם קצת לפעמים נוגדים את האינטואיציה שלנו.
אני פיתחתי מישהו, עזרתי לו לגדול ולצמוח, ועכשיו הוא הולך, בסדר? כן. זה הרבה פעמים שיח שאני שומעת עם מנהלים ומנהלות, אז זה ככה משהו. ואז אולי כן. לגמרי כן. אני היום יודעת להגיד שמנהלות ומנהלים שמצליחים להצמיח ולפתח אנשים, ודווקא לתת להם לפרוח קדימה, בעיניי, זו הגדולה שלהם. כן. זו הגדולה שלהם, והיום אני מדברת את זה הרבה מאוד. זה מאוד מתחבר לאותו growth mindset שדיברנו עליו קודם, המקום הזה של כמה אנחנו גם צומחים, שאנחנו מפתחים אנשים, ובאמת נותנים להם לפרוס כנפיים. וגם לזכור אותנו בתוך הדבר הזה. כלומר, איפה אנחנו היינו, לאן אנחנו רוצים ללכת, מה אנחנו היינו רוצים שיעשו עבורנו, אם אנחנו היינו העובד הזה. נכון, נכון, לגמרי, לגמרי. כל הזמן הריקוד הזה, אני אומרת, בין להיכנס לנעליים האחרות, ורגע לראות מפרספקטיבה של מישהו אחר, ולזכור איפה באמת התפקיד שלנו. אני כל הזמן אומרת, היום, ניהול הוא בניית מערכת יחסים. הוא בניית מערכת יחסים ארוכת טווח, יש לה כל מיני גלגולים, בסדר? אבל בסוף בתוך מערכת יחסים, אנחנו צריכים לזכור איפה המיקוד שלי במי שנמצא איתי, בי, זה בדיוק כל הזמן המקום הזה. ואני רגע חוזרת, אז כאילו יצאתי ללא נודע. כאילו למין עצמאות בתקופה שהיא הייתה מאוד לא פשוטה אישית עבורי, בתוך ככה משבר גדול. אבל כשאת אומרת, יצאתי לעצמאות, אז אם אנחנו נכנסות רגע לנקודה, אז זה אומר שממש עזבת, ואז כמו פתחת עוסק, או שזה היה לזה כזה קצת יותר, רגע, לא עשיתי כלום וניסיתי להבין מה אני עושה? אז אני אגיד, כן, יצאתי, ואני, כאילו, יש בי משהו מאוד, מתוך החשש לפעמים, והפחד, אני כאילו הכי לא אמיצה כזאת שיש. אני נראה לי מהצד שזה לא נכון, אבל בתחושה שלי, כאילו כבר, כאילו כן, כל הזמן אני חושבת כמה צעדים קדימה, אבל מאוד ארצי, מאוד פרקטי. יצרת עוגנים קטנים? יצרתי עוגנים קטנים. אני אגיד כן, כן, התייעצתי ככה קצת עם אנשים, ופתחתי עוסק פטור. עוד לפני שהיה את ההצעה הראשונה, או את הסגירה הראשונה? נכון, ואני אגיד יותר מזה, שבתחילת הדרך, ממש יצאתי ובעצם התחלתי לעבוד דרך חברות ייעוץ כפרילנס. בעצם לא מיד יצאתי לשוק ואמרתי, היי, אני פה, קחו אותי, כזה. אז זה משהו ביניים כזה, בין להיות רגע שכירה לעצמאית. כלומר, הסוג האמצע הזה. כשאמרתי רגע שאני הכי תפסתי את עצמי כטיפוס הכי לא עצמאי בעולם, אז אמרתי, אוקיי, מה מתאים לי? כן, יש משהו בי לאורך הזמן, שאני כל הזמן רגע מתחברת לעצמי, ואני אומרת, אוקיי, עצמאות זה מילה נורא גדולה, להיות עצמאית זה מילה נורא גדולה, יש מיליון סוגים של עצמאים. נכון. בואי רגע תתחברי למה מתאים לך. אני בכלל בחיים שלי מאוד מאמינה בבייבי סטפס, בלעשות דברים בהדרגה. כן. זה מה שנכון לי. אני יודעת שיש אחרים שזה פחות נכון להם, והולכים על חלומות נורא גדולים, וזה מדהים, וזה זה. לי היה נורא חשוב להרגיש איזשהו ביטחון. כן, וזה נורא חשוב זה שאת קשובה לעצמך, כלומר, שאת לא מנסה לעשות משהו שאת לא. אז זה גם חלק מהדרך. אני אגיד שזה חלק מתהליך למידה אינסופי. כן. אני עדיין בתוך הדבר הזה כל הזמן, אוקיי, הילה, סנטר, כן. בואי תהי קשובה למה שנכון לך. בסדר, יש משהו נורא מפתה, בטח בעולם שלנו של היום, של רשתות חברתיות, של כל מה הוא עושה ואני אעשה כמוהו. מה הוא עושה ומה אחרים עושים, ואני חושבת שאם יש משהו שאני כל הזמן חוזרת אליו, והוא לא פשוט, בסדר? הוא רגע לנשום ולהגיד מה מתאים לך, מה מתאים לי היום, דרך אגב, יכול להיות שעוד שנה יתאים לי משהו אחר, אבל מה מתאים לי היום, ובאמת בתחילת דרכי בעצם הייתי כמו מין חצי עצמאית כזאת, עבדתי כפרילנס בחברות ייעוץ, גם הכרתי עוד עולמות חוץ עולם התקשורת בעולם השירות. נפתחתי לעוד עולמות, הגעתי משהו ביבע בי ונורא רציתי משהו יותר חברתי. כן. אז ככה כמה שנים באמת גם הדרכתי ככה סדנאות של חיילים וחיילות, זאת אומרת, של הכנה לאזרחות, לקראת השחרור, דרך משרד הביטחון. כלומר, נפתחת לעוד אפשרויות רגע. לגמרי נפתחתי לעוד אפשרויות, לעוד מגוון ארגונים, לא רק תקשורת, פתאום בנקאות, ופתאום עכשיו כל הזמן זה היה שזור סביב אנשים שאני יודעת שאני טובה בהם, בסדר? הליווי הזה. הקור הזה שדיברנו עליו. לגמרי, וכבר יש לי הרבה ניסיון בליווי מנהלים, וניהול הוא ניהול עם כל הניואנסים מארגון לארגון, ואנשים, ובטח חבר'ה צעירים, אני חוזרת רגע לחיילים וחיילות לקראת שחרור, אז נפתחתי לעוד המון עולמות, וכאילו סטפ ביי סטפ הכרתי גם עוד עולמות, הכרתי עוד אנשים. זאת אומרת, זה היה מאוד מאוד הדרגתי. אני אגיד שתוך כדי תנועה גם היה לי ברור שאני בונה את עצמי לאט, עוד ילדתי בדרך עוד 2 ילדים, זה כל פעם ככה היה לאט לאט, אבל הרגשתי
שאני כל הזמן עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת מתפתחת, עוד קצת ועוד קצת מעיזה. בסדר? עבורי זה היה המון ככה בעולם הזה של להגיד, אני הילה, אני עצמאית, אני באיזשהו המובן המוצר של עצמי. זאת אומרת, להתחיל להגיד, אני עומדת בזכות עצמי. כמו למכור את עצמי. תראי, יש בזה משהו בסוף, בטח כעצמאית שנותנת שירותים, בסדר? אני נותנת שירותי ליווי מנהלים, בסוף אני מוכרת את עצמי, אני חושבת שהיום אני עובדת על המקום הזה של חיבור לאנשים. עוד לפני שאני מציגה את המוצר שלי או את מה שאני נותנת, אני קודם כל רוצה להכיר את הלקוחות שלי, מה הם צריכים, ואם יש חיבור, אני יודעת שזה יעבוד. אבל רגע, על ההצגה עצמית, משהו מעניין, כי אני רוצה להתחבר. לפני משהו כמו שבוע, הגיעה אליי בעלת עסק, עסק יחסית חדש, משהו שקשור בשיווק, והיא גם שנים הייתה שכירה בתחום השיווק. והיא, זאת אומרת, walk the talk, כלומר, רשת שיווק, והיא גם התחילה כפרילנסרית, והיא לא מצליחה לעשות את הצעד הזה של בעצם לעבור ללקוחות פרטיים, שבעצם פונים אליה, ובעצם כמו שאת, זאת אומרת, הנה אני הילה ואני עושה את הדבר הזה. והיא ניסתה להבין, כאילו, במה היא צריכה עזרה, וניסיתי להבין ביחד איתה. ובסוף הבנתי, והיא הבינה ביחד איתי, שבסוף היא יכולה להמליץ לאנשים איך לעשות את הפנייה הזאת ללקוחות, בין אם זה קרה או חמה, ולהציג את עצמה. אבל איפה הכשל בלהיות מספיק בביטחון, שמי שאני הולכת להציג, כלומר, אני הולכת להגיד, אני הילה, כלומר, אני לוקחת אותך כדוגמה, ואני עצמאית, ואני מסוגלת לעשות 1, 2, 3, ואני עומדת מאחורי זה, ואני אומרת את זה בגאון, עם ככה גב זקוף, וזה המעבר הזה, כי את מציגה אותו בקטנה, אבל הוא לא מובן מאליו. הוא סופר דרמטי. אני קוראת לזה התהליך לעמוד בפרונט, בסדר? כי היה משהו שהתחלתי לעבוד דרך חברות ייעוץ, למשל כפרילנס, אז את כל המאחורי הקלעים בעצם הם עושים. ואני יודעת שבשנייה שפוגשים אותי, בסדר? שאני כבר מגיעה וכזה, אז זה מסתדר וזה טוב לי. אז לקח לי ככה כמה שנים, אני אגיד, זאת אומרת, זה לא היה תהליך נורא מהיר, ולאט לאט דווקא דרך התגובות של הלקוחות, התחלתי להבין שאני צריכה לעשות איזשהו שינוי בעצמי, שהתגובות היו, תקשיבי, הילה, יש בך משהו אחר. את מביאה איתך איזשהו ערך מוסף שאנחנו לא מוצאים אצל הרבה יועצים. משהו אחר ממה שהחברה שאת עומדת מאחוריה כל פעם מציגה? תראי, חברות בסוף, חברות ייעוץ עובדות עם הרבה מאוד יועצים ויועצות, פרילנסרים, וכל פעם קיבלתי מכל מיני מקומות, בהתחלה אמרתי, זה סתם, כאילו מנסים להיות נחמדים, או כזה, מחמאות, ולאט לאט גם למדתי לקבל את המחמאות האלה, ולהבין שאם זה חוזר על עצמו בכל מיני ארגונים, ומכל מיני מקומות, גם מאנשים שלא חייבים לי שום דבר, הבנתי שאני מביאה איזשהו משהו ייחודי, שיש לי איזשהו ערך שאני מביאה אותו, ואני רוצה לשים אותו בפרונט. כן, אני רוצה לשים אותו בפרונט, ואני אגיד, זה היה לי מאוד לא פשוט. כאילו מהמקום הזה, מה אני, קצת המקום הזה של כאילו אולי קצת יהירות ושחצנות, ולאט לאט גם סידרתי את זה לעצמי, ואמרתי, זה ממש לא שם. יש לך משהו שהוא שווה לאנשים, אנשים אוהבים אותו, הוא נותן להם ערך, אז הם גם מחר יהיו מוכנים לשלם עליו. אז גם כמו קצת לא פרט אם את לא מביאה את זה לעולם. כמו יש לך איזושהי מתנה, ואת כמו שומרת אותה לעצמך. את מכירה את זה שאומרים את זה במקום... אני מכירה את זה, אני אגיד, את יודעת, זה גם כן היה לי מינו, באמת, כזה, אני מודה. אבל לאט לאט אני באמת מבינה את זה. זאת אומרת, המקום הזה של כאילו בסוף גם אם אני רוצה להתפתח, ואני רוצה להיות עצמאית, ואני גם רוצה, אני למדתי להגיד את זה, אני רוצה גם לעשות מהעבודה, אני רוצה להרוויח כסף, אני רוצה לחיות חיים טובים. זה חלק מהדבר הזה, גם את זה לקח לי המון זמן להגיד. בסדר? ממקום של רק כאילו להביא איזושהי משכורת או כזה לעצמי, רגע להגיד, לא, אני גם רוצה לחיות טוב, אני רוצה להתפתח, ואני רוצה להרוויח יותר, ומגיע לי להרוויח יותר. ומגיע לי להרוויח יותר, ואני גם מבינה שזה אפשרי. אני אגיד שלאורך השנים משהו שאני מאוד מקפידה לעשות אותו, ושוב, אני חושבת שזה מהסיפור של האנשים, זה לייצר קשרים עם קולגות, בסדר? לייצר קשרים עם קולגות, לפעמים גם איזה שהם שיתופי פעולה, אבל בעיקר לייצר איזה שהם חברויות והפריה הדדית ולהתייעץ, אנשים שאני באמת מרגישה איתם בבית. כי מה זה עשה לעצמאות שלך? כי אחד, ראיתי עוד אנשים שמתפתחים ועושים ואת הדרך שלהם, ולמדתי מזה המון, בסדר? וזה שיש לי
כמעט בכל מקום איזה מין חברה או חבר יועצת שעוסקים בתחום שלי או בתחומים משיקים, ויש לי איזה קרייסס, אז אני יכולה להתייעץ בלב שלם ולא לחשוב מה יחשבו וכזה וכזה וכזה. ותכולה לפתוח להם דלת, ושאת תפתחי לעצמך דלת. לגמרי. זאת אומרת, גם המקומות האלה, אחד מהמקום הזה של לפרגן לאנשים, זה אחד הדברים שהכי מובילים אותי, אני מאוד אוהבת את זה. זה גם מחזיר אותנו לזה שאת בן אדם של אנשים, אז כלומר לקחת את הדבר החזק הזה שלך. לגמרי. ופתאום ראיתי, הנה זה אפשרי, ואפשר גם להיות עצמאים, לא רק דרך חברות ייעוץ, כאילו כל פעם נפתח לי עוד איזה צוהר בחלון הזה, כן. שגיליתי אותו נורא לאט. אז כלומר, אם בהתחלה זה היה דרך, כמו פרילנס דרך חברות, אז רגע, אולי יש לי נטוורק ואני יודעת, אני אישה של אנשים, אז אולי אני יכולה דרך אנשים, וכמו כל פעם, כאילו אל עבר זה שאני יכולה לעבוד עם לקוחות פרטיים. ממש, ממש, ואני אגיד שהדבר הראשון זה פתאום, גם עוד פעם על להגיד כן ולזהות הזדמנויות, פתאום התקשרה אליי מישהי שמכירה אותי בכלל מהנעורים, וביקשה פתאום איזה סדנה למשהו שמעולם לא העברתי עליו סדנה, אבל משהו למנהלים, ואמרתי, אוקיי, כן. אחרי שניתקתי את הטלפון, אמרתי, אמא, למה אני עושה עם זה? אבל אמרתי, ממש, ממש, ולקפוץ למים, ומשם איכשהו נפתחו דלתות, בסדר? והרבה מאוד כמו רשתות כאלה ששלחתי ומגיעים. שלח לחמך ממש, ממש. אז אני אגיד הרבה מאוד מפה לאוזן. אני היום מבינה שהפה לאוזן הוא לא מספיק, וגם אני בתוך תהליך רגע של לצאת לאור ולחשוף את מה שאני עושה, גם בעולם של רשתות חברתיות. זאת אומרת, אני ממש מרגישה שאני כל פעם עוד גדלה ועוד מתפתחת. בתהליך התפתחות. ממש, וזה לא נגמר. זה לא נגמר. אחד, זה מה שאני אוהבת, בסדר? יש בזה איזה משהו, כל הזמן הפחד, או החשש הקטן הזה, ואם זה לא יעבוד, ומה יהיה, הוא קיים, בסדר? אבל אני היום כבר הרבה יותר בטוחה בעצמי. אני אגיד... יודעת להתמודד עם החששות האלה. נכון, ואני אגיד, אני כן מחברת את זה, אני מבינה היום עוד יותר מתמיד, שהסיפור המקצועי שלי, הדרך ההתפתחותית המקצועית שלי, היא לא נפרדת מהחיים האישיים שלי. בסדר? מהחיים האישיים שלי, וכל הזמן יש קווי השקה כאלה, וכלים שאני כאילו לוקחת מפה לפה ומפה לפה. ואני אגיד, אחרי אותו משבר שסיפרתי, זאת אומרת, אז היו עוד כמה אירועים ככה לא פשוטים בחיים, משמעותיים, גם אירועים בריאותיים, גם אירועים ככה, וכל הזמן היו שם כמה נקודות שחיברו אותי כל הזמן לקרקע. פעם אחת יש איזה מין משהו אופטימי בי, כנראה. זאת אומרת שגם מקווה לטוב, אבל גם איזושהי תקווה, זאת אומרת שהטוב לא יגיע לבד. זה לא סתם איזה מין אופטימיות בלה-לה-לנד. אז אני צריכה להיות פתוחה לזה ולקבל את זה. אני אחד צריכה להיות פתוחה לזה. אני שתיים צריכה להבין של לזרוק מטרות קדימה כאלה, של תכווני לאן את רוצה להגיע, תשמחי על עצמך. תעזרי בכל מי שאת יכולה לעזר, לדעת לבקש עזרה, לפנות, להתייעץ, לשאול. שוב, דברים שלי הם אולי מאוד מאוד טריוויאליים, אבל אני מבינה שהם לא לכולם טריוויאליים. היכולת הזאת רגע להיעזר ולשתף רגע בקושי. אני אגיד שלפעמים היום, בתוך קורסי ניהול למשל, אחד הדברים הכי דרמטיים, שיש מנהלים שבאים ואומרים, וואו, זו פעם ראשונה שאני רגע משתף את הקושי שלי עם עוד מנהלים, ואני גם מגלה... והוא אף פעם לא עשה את זה לפני. אף פעם לא עשיתי, לא הייתה לי פלטפורמה לדבר הזה. אז אני רוצה רגע, לפני שאנחנו צוללות למה שאת עושה ביום-יום, כדי שנבין קצת יותר, כי זה גם ממש מעניין להגיד רגע שאני שומעת לאורך כל הדרך, מה שאת מספרת, את מספרת על כל מיני רגליים שלך, ואהבה לאנשים, וחיבור, וייעוץ וכזה, אבל את תיארת את זה כאיזושהי התגלגלות של קריירה, ומה שאני שומעת זה דבר ראשון שאת, מעניין אם יש איזה מושג כזה, כמו מקרו-לרנר, כלומר, את לומדת גם את עצמך, וכל פעם משכללת את הלמידה של עצמך, וזה חשוב לך, זה חלק מההתפתחות, כלומר, זה לא בהכרח החוצה ובהכרח קורסים או משהו כזה חיצוני, אלא כל פעם מזהה משהו על עצמך, ומשכללת את זה ומכניסה את זה לדרך התפתחות שלך. והפעם השנייה שאני שומעת את המקרו-לרנר הזה, זה גם ביחס לאחרים. אז אם את מייעצת למנהלים, תכף תספרי על זה, אבל מה שמעניין, כי אני שומעת גם שאספת מהדרך ממנהלים אחרים שהיו לך, גם מהחוויה האישית שלך, גם מהקריירה שלך, ובעצם בכל רגע שאת מתפתחת, את בעצם בונה עוד שכבה של למידה על השכבה הקודמת, ואת מכניסה את זה כמו באיזה מודלין, כאילו לשכבה הבאה. שזה נשמע לי ממש אבן כזה, כמו רגל בחייך. אז אני אגיד שמקרו-לרנר מעולם לא שמעתי, וזה יכול להיות אדיר, אבל מושג מקצועי שנקרא, שאני
מדברת עליו ולמדתי אותו גם בזה, זה באמת LLL, Lifelong Learning. נכון. בסדר? נכון. באמת המקום הזה של ההבנה, ושוב פעם אנחנו מאוד מתחברות ל-growth mindset, להבנה הזאת שכל עוד אנחנו לומדות כל הזמן ומתפתחות מתוך תפיסה. זה יכול להיות מהחיים האישיים, דרך הילדים שלנו, דרך כל דבר, בטח בעולם המקצועי, זה שם. אבל את יודעת מה? אני רגע רוצה לדייק, כי אני כן מכירה את המושג הזה, אבל אני חושבת שהמושג הזה הרבה פעמים מתייחס גם לאנשים שרוצים כל הזמן, שאומרים, אל תתעקו במקום, בואו תתפתחו, תקראו, תבדקו איך אתם יכולים להתפתח. ואני אומרת, יש לך איזושהי איכות, שזה לא האיכות הזאת, בעיניי יכול להיות, זה גם, אבל כמו יכולת, כמו למדל את מה שאת עושה, ולהעביר הלאה את זה לאנשים אחרים כסל כלים. אני אשמח לשמוע איך את עושה את זה למנהלים, אבל זה מה שנשמע לי ש... אבל אני אגיד שאני חושבת שזה גם וגם. אני באמת חושבת שמכל אירועי החיים שלנו, מכל קורסים ודברים שלמדתי לאורך הדרך, אני אגיד שבמקביל ככה ליציאה לעצמאות, החלטתי שבא לי ללמוד משהו בשביל הנפש, משהו זה, ובאמת למדתי הנחיית קבוצות הורים במכון אדלר. וואו, שזה קצת כזה ליד. לגמרי, ליד ולא ליד. למרות שהורים הם מנהלים. נכון. אז אני אגיד, אז באמת למדתי 4 שנים באדלר, במקביל בעצם לכל הדבר הזה, וזה נכון, זאת אומרת, יש לי איזושהי יכולת לאסוף את הדברים האלה, ומתוך איזושהי מודעות, רגע, כמו שאת קוראת לזה, למדל את זה, או להשתמש בכלים האלה בעוד מקומות בחיים. כן, להשליך עליו מקומות לגמרי, להשליך את הדברים, ובגלל זה אני אומרת שיש איזה מין משהו כזה, שלאורך כל החיים, אני כאילו אוספת לתיק שלי עוד ועוד ועוד דברים, ואני יודעת מתי לשלוף אותם. ולהראות את זה הלאה. ולהראות את זה הלאה. ולהראות את זה הלאה, ואני אגיד, לפעמים באופן בלתי מודע בכל המשברים שהיו לי, ובאמת האירועי חיים שאני נתקלתי בהם, אני יודעת לשלוף את הכלים האלה באופן די אינטואיטיבי. אני עושה את זה כמעט באופן לא מודע, בסדר? אבל כשאני מסתכלת על זה לאחורה, או שאנשים מבחוץ אומרים לי, לא, זה לא טריוויאלי. מה שאת עושה, אז זה כבר הופך להיות מין כלי שאני יודעת ממש להשתמש בו במודע. בסדר? אז המקום הזה, אני אגיד, כן, ההנחיית הורים באדלר, אז כאילו, מה הקשר בכלל בין הורות לבין ניהול? אז אחד, אני חוזרת ואומרת, גם הורות ובניית מערכת יחסים אולי, מה זה אולי? המשמעותית ביותר שיש לנו בעיניי בחיים, ואמרתי שגם על ניהול אני מסתכלת כמערכת יחסים, אז יש לא מעט דברים שהם משיקים ודומים בין הורות לבין ניהול, יש גם תודה לאל דברים מאוד מאוד שונים, אבל אני אגיד כל כך הרבה כלים, או אני חושבת שבכלל שם עשיתי איזשהו מסע גם של מודעות והתבוננות עצמית, באמת לראות מי אני. שאת מנהלת גם את ההורות שלך. לגמרי, וגם שם ההבנה שאנחנו בלמידה מתמדת. אין כאילו איזה מין קו סיום כזה, גם שהנה, זהו, צ'ק וי, אני עכשיו בסדר. וזה נורא נורא מתחבר לי גם לניהול. אני חושבת, ובגלל זה אני קוראת גם היום ככה למקצוע שלי, שאני מלווה מנהלות ומנהלים במסע הניהולי שלהם. כי זה מסע שהוא לא נגמר. בסדר? גם הורות. בואי, יש לי הורים שיהיו בריאים, גם הם עדיין במסע. יכולים ללמוד. לגמרי, ואני עדיין מאתגרת אותם. זאת אומרת, זה כל הזמן שם. זה כל הזמן שם. אז המקום הזה, הוא באמת, אני ממש מרגישה שאני מסתובבת בעולם הזה, סביב אירועים שחלקם אני בוחרת, והם שמחים והם נהדרים וחלקם, וואלה, אין לי שליטה, והם לא כיפים, והם לא זה. אבל אני כאילו אוספת לאיזה מין תיק דמיוני, המון כלים, ביכולת, אוקיי, של איך מתמודדים, וכל פעם רגע קמים מהמקום הזה. ובסוף, בעולם הניהולי, בעולם העבודה המטורלל שלנו, עם כל כך הרבה שינויים וכל כך הרבה משברים, מנהלות ומנהלים, הם באמת כאילו כל הזמן צריכים רגע, הדבר היחידי שקבוע לנו היום, אנחנו אומרים את זה, זה השינוי בעצם. נכון. אנחנו כאילו יודעים שיש שינוי, אנחנו לא כל כך יודעים מה הוא יהיה, בטח בתקופה הזאת שאנחנו חיים בה היום, שכאילו רגע כל האיומים מסביב. אז בואו גם תהיו ותלמדו, כי תמיד יש מה להתפתח ולהשתנות, ומי שקופא על השמרים, אז כמו הוא לא... הוא לא רלוונטי, הוא לא רלוונטי. גם כמנהל. חד משמעית. חד משמעית. ואני אומרת יותר מזה, זאת אומרת, גם לאורך החיים הניהוליים, כל פעם צריך, זה קצת כמו ניהול, זה קצת כמו חדר כושר כזה, בסדר? זה מיומנות כזאת שאם אנחנו לא כל הזמן עובדים בה, בודקים, משכללים, אז אנחנו כאילו נשארים מאחור. תפיסה ישנה. כן.
כי דרך אגב, להיות מנהלת היום, לצורך העניין בחלק מהארגונים, זה לא כמו להיות מנהלת לפני 10 שנים, וגם לא כמו לפני 5 שנים. נכון. כי העובדים הם אחרים, כי המציאות היא אחרת, כי הכל כל הזמן נכון. ומי שלא מתפתח וגם נפתח להכיר תובנות מאחרים, ולשכלל, ולהסתכל על עצמו, ולבקר את עצמו, ולרצות להיות טוב יותר, אז באמת זה איזשהו... אז זה לא רלוונטי, בסדר? הוא לא רלוונטי. אני אגיד שעם כל זה שזה נשמע ככה, לפעמים נורא מאיים בזה, אני חושבת שגם זה האתגר, זה הגיוון, זה היופי רגע במקום הזה בלהתפתח. אני אגיד שבעיניי הבסיס באמת להיות מנהלת טובה, זה לאהוב אנשים, בסדר? אני באמת חושבת, אחד הדברים שאני אומרת בעיקר כך, גם בקורסים, אבל גם בליווי אישי, שמנהלת יכולה להגיד לי, לא, העובד הזה מטריף אותי, והעובד הזה, יש משהו שאני עוד זוכרת, אחד הטיפים המופלאים שקיבלתי ממנהלת מהממת שלי, שאמרה לי, דווקא בקורסים שניהלתי והעברתי, היא אומרת, תסתכלי על כל אחת מהעובדות והעובדים. קודם הם בן אדם. קודם הם בן אדם, אבל יותר מזה, היא אמרה לי, תמצאי ותרשמי לך. מהו הדבר שאת אוהבת בהם? בסדר? תסתכלי על אנשים בעיניים טובות. תמצאי מה הדבר שאת אוהבת בכל אחד ואחד מהאנשים. אני חושבת שזה טיפ לא רק לניהול, אבל זה נכון. זה נכון, כי אני חושבת, עוד פעם, בכל אחד מאיתנו יש דברים יותר מוצלחים ופחות מוצלחים, אבל בטח כמנהלים שמנהלים צוות וצריכים לבנות, מה זה צריכים? כדאי להם לבנות מערכת יחסים טובה עם העובדים שלהם כדי להגיע ליעדים, כי בסוף זה ביזנס, בסדר? נכון. אז למצוא את הדבר הזה, תאור, בסדר? ואיפה שאנחנו מאירים, שם זה... יפה מה שאת אומרת, באמת. זורח, בסדר? זה אפרופו מהאורות, איפה שמאירים עם הפנס, אפשר לראות את האור. בסדר? וזה לחפש את מה אני אוהבת בכל אחד, מה היכולות של כל אחד, מה המיומנויות שהוא טוב בהם. במקום רגע לראות את המה לא, כי המה לא הרבה פעמים, בדיוק, המה לא צף לנו הרבה יותר מהר, וזו מיומנות, לאמן את עצמנו רגע לראות מה כן, וברור היום שניהול דרך המקום הזה של החוזקות, והדברים הטובים של הבן אדם, הם בסוף אלה שמביאים את התוצאות הטובות יותר. כן. בסדר? כי שבן אדם מרגיש במיטבו, ושהוא לא במקום שיפוטי כל הזמן, ובמקום זה, אז הוא יכול להביא לידי ביטוי את היכולות שלו, את התשוקות שלו, ומה שהוא עושה טוב, וזה מוכיח את עצמו. בנאות אופטימי זה, אני דווקא מסקרן אותי, זה נשמע קצת, כלומר, כן היה את המשבר המאוד גדול, שמשם יצאת לעצמאות וזה, אבל זה קצת נשמע מהצד, וזה בטוח לא ככה, כאילו היה איזה עשור של, מאותו רגע, הכל פשוט נהיה ורוד, ענן, והעובדים זה החוזקות החיוביות, אז כזה, איך את מתמודדת שיש איזשהו דאונים בתוך להיות עצמאית, עם הקורונה, עם המלחמה? אז אחד, אני אגיד שהדרמות, כאילו הקטנטנות, התחילו עוד קודם בהקשר הזה של כאילו אני פתאום צריכה להתעסק עם דברים שמעולם לא התעסקתי בהם. מה, בירוקרטיות וכזה? קצת בירוקרטיה, לדבר עם רואה חשבון, מה לשאול אותו בכלל? בסדר? כאילו, רגע, מה אני לא יודעת שאני לא יודעת, ומה כזה? זה מהדברים הקטנטנים. זו שאלה מצוינת, אגב, מה אני יודעת שאני לא יודעת. כן, אני אפילו לא יודעת מה לשאול, כי אני לא יודעת מה אני לא כזה. אז גם פה אני אגיד, זה הדברים הקטנטנים של תחילת הדרך וכזה, ובכלל רגע איזשהו שלב לעבור מעוסק פטור לעוסק מורשה. אבל דווקא יותר מסקרן, כלומר, את זה בטוח צלחת, ואנשים כן צריכים בזה עזרה, אבל דווקא בהמשך. אז אני אגיד שהדרמה הגדולה באמת הגיעה באמת בימי הקורונה. שהיומן היה מלא, בסדר? באמת בסדנאות, בדברים שמן הסתם הכל פרונטלי. הכל פרונטלי. והכל נעצר. והכל נעצר. כי הסדנאות הן בעצם פרונטליות? כן, הסדנאות פרונטליות. וצריך להבין מה עושים. את יודעת, זה קצת קשה רגע לחשוב על זה, אבל מעולם לא עבדתי אונליין. מעולם לא עבדתי אונליין. זה היה נשמע לי כמו מדע בדיוני. מה פתאום? אני חייבת לפגוש את האנשים פייס טו פייס, אני צריכה להריח אותם, להרגיש אותם. כי אחרת אני לא יודעת להגיב אליהם, אני לא יודעת לעשות. ברור, כזה. ובאמת זה היה כאילו המקום, אוקיי, הסתכלתי על עצמי ואמרתי, אוי ובוי, מה קורה? מה זה? זהו, נגמר לי העסק בעצם. נגמר העסק, כאילו גם זה היה נראה דרמטי כזה, סוף העולם וכזה. זה היה דרמטי כמה שנים. היום אנחנו חוזרים לזה, קונים את זה בשנייה עם המצב שלנו היום, אבל אז לא ידענו, וזה היה הכי דרמטי לאותה תקופה. נכון. ואני כן אגיד שכאילו עוד פעם, המזל הזה שלי לזהות הזדמנויות, העברתי ממש, הייתי תחילתו של קורס פרונטלי, בסדר? של קורס פרונטלי שעסק
אפרופו ב-lifelong learning של הנחיה של כישורים מותאמים לעולם עבודה רלוונטי. של איזושהי קבוצה של נשים צעירות, דרך איזשהו פרויקט ככה של הג'וינט והכל, ואז אמרנו, אוקיי, פרונטלית אי אפשר להיפגש, בוא נעבור לזום. ואני בהתחלה אמרתי, מה זום? מה זה זום בכלל? אני לא יודעת לתפעל את זה. אני לא יודעת להנחות בזום. אני לא יודעת, אני חיה את השטח, אני יודעת עם התנועה, עם הזה. אבל איך את פתאום אומרת לזה כן? אז כי את אומרת, אני אומרת כן להזדמנויות, וזה מאתגר אותי. אחד, אני אומרת, הילה, אין לך עבודה. אין לך עבודה. אין לך ברירה, את אומרת כן, את תסתדרי. שזה משהו גם באמת שמה שזיהינו במשברים, שאין ברירות, אז כזה צומחים. כזה. אחד, אמרתי, קודם כל, את אומרת כן. כי אם את לא תגידי כן, מישהו אחר יגיד כן, כי הבנתי שיש פה דרמה, ואני חייבת לעשות איזשהו אפסקילינג לדברים, איזה שיפט, אני חייבת ללמוד משהו חדש, כי אני לא יודעת כמה זמן זה ייקח, ואני חייבת, עכשיו שאני אוסיף על הסיפור הזה, שאני גם קצת כזה טכנופובית וכזה, ואמרתי, אין לך ברירה, אין לך ברירה, יהיה מה שיהיה, את תמצאי מי שיעזור לך, מי שילווה אותך, גם אם מישהו יחזיק לך לידך את היד ויתפעל בהתחלה, את עושה את זה. וזה היה מדהים. זאת אומרת, זה היה מדהים. מה, זה פשוט עבד? עוד פעם, זה עבד בהתחלה, שקשקתי, חששתי, כן, בקורס הראשון אני אמרתי, אוקיי, אני רוצה לעשות את זה עם מישהי בקו, עשינו את זה, זאת אומרת, הייתה איזושהי שותפה שפיתחה את הקורס, אז עשינו את זה בקו וצלחנו את זה ככה יד ביד. זה היה סופר מלחיץ, באמת דפיקות לב, הזעה, כל מה שאת רק לא רוצה. מיליון טסטים על המשפחה, על הזה, מלא דברים. זה פעם ראשונה בחיים שלי שפתחתי, ומשם נולדו עוד קורסים ועוד קורסים. אז אני שומעת שאת כאילו דבר ראשון מסכימה להזדמנויות, 2 מסכימה לשקשוק ולחוסר ביטחון. חד משמעית, שקשוק וחוסר ביטחון. ו3 אבל בייבי סטפס. אני אז מישהי איתי, ואז אני אלמד, ואז אני אבין, ושלושתם ביחד כמו מייצרים איזשהו משהו שמסתדר ומצליח. שגם כאילו משהו לסמוך על עצמי ולהגיד, אוקיי, מה הדבר הכי נורא שיכול לקרות? מה הדבר הכי נורא? והתמודדתי עם דברים לאורך הזמן, בטח בקורונה, שנפל לאינטרנט, ולא היה זה, ויצאתי באיזשהו שלב כבר עם הטלפון לאיזה חורשה ליד הבית, כי היו, באמת קרו דברים... הקורונה באמת עשתה לנו בית ספר. קרו דברים מטורפים, שגם למדתי לצחוק מהם ולאהוב אותם עם כל הקשיים, ושוב אני אגיד, זה כל פעם מחדש ככה, כל משהו שהוא קצת שונה, היה מלחיץ, וכל הזמן גם אמרתי לעצמי, זה מין תרגיל כזה, אוקיי, מה הדבר הכי נורא שיכול לקרות? אוקיי, אז בסדר, כזה. כן, מה הדבר הכי נורא שיכול לקרות? בואי, זה רק כזה. ובאמת תוך כדי הקורונה כבר נולדו עוד דברים, פתאום התחילו גם ליוויים שעשיתי עד היום למנהלים ומנהלות. עוד פעם נפתחו דברים חדשים מתוך הצורך. וכבר העזתי גם ברגע שהרגשתי שאני, אוקיי, זה בשליטה, אני יודעת, אני זה, אז כבר נפתחו עוד דברים, ובאמת אני אגיד עוד פעם, זה היה מאוד מאתגר, גם כלכלית כעצמאית, בלי שום גב, בלי שום מקום, זה לא הייתה כמו עבודה רגילה, לקח זמן עד שהדברים חזרו, אבל להסכים לשלושת הדברים האלה, לזהות הזדמנויות, להסכים לזה שמפחיד, ובעצם ללכת על זה, אבל בקצב שלי, לזהות את הקצב שלי. בקצב שלי, ולזכור שיש לי המון אנשים שאני יכולה להיעזר בהם, להתייעץ איתם, אפילו ברמה הטכנית, חוזרות רגע בסגירת מעגל לאנשים. ממש. זאת אומרת, אני חושבת שלאורך הדרך אספתי סביבי אנשים, או אפילו אנשים שאני יכולה להיעזר. אני מאוד טובה במה שאני טובה, אני גם יודעת להגיד במה אני פחות טובה, ולעשות אאוטסורסינג להרבה דברים בהקשר הזה. וממש למדתי לעשות את זה, במין שותפויות. אני נותנת באהבה גדולה את כל הידע שיש לי, ניסיון, עזרה, זאת אומרת שפונים אליי על כל דבר בתחום שלי, באהבה, אני אוהבת לעשות את זה. ואז אני גם יכולה לבקש. לגמרי. זאת אומרת, אבל גם אני אגיד, אני אפילו נותנת בלי, אבל זה בא, זה פשוט מגיע. כן. זאת אומרת, אספתי מסביבי כבר המון אנשים שככה לאורך הדרך מלווים אותי, ואז זה מחזיר אותי תמיד. אני כאילו מין עצמאית שבתחושה שלי יש איתי איזה מין צוות שהוא כאילו לא צוות, ואני באמת מאמינה בזה. אני חושבת שהתפיסה הזאת היום שהיא יותר ויותר בעיניי מגיעה... שאנחנו די עם הלבדות הזאת, עם הקפיטליזם לבד הזה. נכון. אלא בואו ביחד נעשה ואנחנו רואים את זה בהמון קהילות, ואני חברה בכמה קבוצות שהן קהילות כאלה משתנות. צריך למצוא את הבית שמתאים לנו, ובעיניי זה מאוד מאוד עוזר לעצמאים ועצמאיות. יש בזה איזה מין תחושה כזאת, צריך למצוא. יש גם המון כאלה שהם סתם והם לא מתאימים, אבל כל אחד צריך למצוא את מה שמתאים לו. אז אני אגיד שנראה לי שאנחנו יכולות לדבר עוד שעות, ואנחנו עוד נדבר עוד שעות, אבל נראה לי אם אנחנו צריכות ככה לסכם איזה טיפ, כאילו נגעת רגע בקהילות, אז מה באמת היית הכי ממליצה למישהו שככה צועד בדרך של העצמאי, ומאוד מאוד מאתגר לו, כאילו ככה לסיום?
אז אחד אני אגיד שאני מאוד מאוד מאמינה בלהקשיב לעצמנו, בסדר? לקולות שלנו, ולמצוא כן את האחד, שניים, שלושה אנשים שמרגיש לכם, זאת אומרת שהם כבר כמה צעדים קדימה, כי תמיד יש אנשים שהם כמה צעדים קדימה או כמה צעדים ליד, בסדר? נכון. אני לא יודעת אם זה קדימה. להתייעץ, באמת, אפילו לעשות קצת ונטילציה ולדבר איתם ולשתף ולהתייעץ, וגם אני אגיד גם להתנסות, כי מקסימום זה יצליח, כן. בסדר? גם להתנסות ולהבין שהכישלונות והקשיים הם חלק מהדרך. כן. אני היום מבינה את זה יותר מתמיד, לא כל דבר שעשיתי מיד הצליח ולא, אבל רגע, ההבנה שזה עוד שלב בדרך. כן. עוד שלב בדרך, וגם לעצור לפעמים ולהגיד, אוקיי, קצת לשנות מסלול, קצת לשנות כיוון במי הלקוחות שלי, מה מתאים לי, מה נכון לי. זהו, זה אני חושבת ככה. ואם אני כזה אסכם את זה, אז זה קצת גם באמת חוזר להתחלה של להסכים להיות במסע. אז כמו שאת עושה מסע למנהלים, אז בעצם מסע ללהיות עצמאית, ולהסכים להיות בדרך. כאילו גם עכשיו את אחרי עשור, אבל את עדיין במסע, והם עדיין במסע. אני חד משמעית במסע, וכל יום אני מבינה את זה עוד יותר. כן. ובאמת אני אגיד שהמציאות שלנו והמלחמה הנוכחית עוד פעם הייתה איזה מין דרמה מאוד גדולה, כמובן לא ברמות של הדרמה הלאומית, אבל גם כעצמאית, ופתאום העסק, ועוד פעם עבודה שלא עובדים כמה חודשים, ואין הכנסות. זאת אומרת, זה עוד איזושהי טלטלה, אבל גם ההבנה, אוקיי, את תעברי את זה, זה יהיה בסדר, ולהסתכל קדימה, אז ההבנה הזאת שאנחנו במסע כל הזמן. כל הזמן. לגמרי. הילה, תודה רבה שהיית פה איתנו. תודה. איזה כיף. הכיף הוא שלי לגמרי. איפה אפשר למצוא אותך? אז אפשר למצוא אותי בלינקדין ובפייסבוק. ומוזמנים ממש לפנות אליי, נוכל לשים גם את הפרטים ככה. כן, נשים גם כישורים, ואני אגיד תודה גם לכם שהייתם איתנו, מוזמנים להעביר את הפרק לעוד אנשים, לשים 5 כוכבים בספוטיפיי, שעוד אנשים יוכלו לשמוע.